הורים לילד או ילדה עם לקות שפה או קשיי שפה בגן חובה, הכנתי במיוחד בשבילכם את הסרטון הזה. לא כל ילד צריך הכנה לכיתה א', אבל כשמדובר בילדים עם קושי שפתי, הם חייבים הכנה. אפשר כבר בגן חובה לדעת אם לילד יהיה קושי ברכישת הקריאה בכיתה א'. ההכנה שעושים ברוב הגנים לא מספיקה לילדים עם לקות שפה, גם לא ההכנה שעושים במתנסים או אצל מורה עם עוד ילדים שאין להם קושי שפתי. אם הילד בגן חובה ואתם רואים שיש לו קושי בתחום של מודעות פונולוגית, אני ממליצה להתחיל איתו הכנה לקריאה עכשיו ולא לחכות. דבר נוסף שחשוב שתדעו, את הילדים עם לקות שפה צריך ללמד את הצלילים של כל אות, אחרת הם לא יקשרו בין הצליל לאות. ולמה צריכים את כל זה? כי בסוף גן חובה משתמשים במודעות פונולוגית ובאותיות שלמדו וכבר יודעים לכתוב כתיבה פונטית, רק את היצורים ששומעים. לדוגמה את המילה חולצה הוא יכתוב כך. וכדאי שהלמידה של המודעות הפונולוגית וידע האותיות תהיה מהנה, כדי שהילדים ישתפו פעולה ונגיע איתם בסופו של התהליך לכתיבה פונטית ולקרוא. עכשיו אתם יודעים הורים למה חשוב להתחיל בהקדם ולא לחכות לסוף גן חובה. אם תתעוררו בחופש הגדול, זה לא יספיק לילד עם קשיים שפתיים להיות מוכן לרכישת הקריאה. תחפשו קלינאית שמתמחה בנוסף ללקות שפה, גם באבחון ובטיפול בקשיי קריאה והכנה לקריאה. בקרוב אני פותחת קבוצה להכנה לכיתה א' לילדים עם קושי שפתי. לפרטים לחצו על הלינק שמתחת לסרטון וניפגש בקבוצת ההכנה לכיתה א'. ביי!